ערב טוב. קודם כל מזל טוב. מגיע לכם. מרגש, מאוד מרגש להיות כאן, ואני רוצה לברך אותך, הנשיא. נשיא מכון שכטר, פרופסור דורון בר, ולדיקנית החדשה ששמענו על המרץ הרב שהגעת לכאן, דוקטור תמר קדרי, לכל צוות המרצים והיועצים והמנחים, ולכם, בוגרים יקרים, וגם לבני המשפחות שתמכו ועזרו לבד, אי אפשר. מאוד, מאוד נרגשת לבוא לכאן, משום שזה לא עוד סיום תואר. זה להחליט ברגע מסוים בחיים שלכם, שאתם הולכים לשאול שאלות שאולי לא הייתה לכם הזדמנות לשאול, או אם הייתה הזדמנות, לא היה מי שיענה. וככל שאנחנו מתבגרים, יש שאלות שכשלא מקבלים עליהן תשובות, מאוד מאוד קשה להמשיך בחיים. ובטח בחיים כאן, במדינת ישראל. החיים כאן, מדינה שהיא מדינה יהודית ומדינה דמוקרטית, מחייבים כל הזמן עשייה. המשוואה הזאת לא קיימת בשום מדינה אחרת. מדינה שהיא גם יהודית וגם מדינה דמוקרטית. וצריך לדעת לשמור על האיזון, אבל לדעת המשמעות ללכת וללמוד, ללכת ולעשות את המחקרים שלכם, משום שהרבה מאוד פעמים בחיים אתם תגלו, ואולי כבר גיליתם, שאף אחד לא יעשה את העבודה בשבילכם, וגם אם מישהו או מישהי עשו את העבודה, היא לא מחייבת להיות אמת הצרופה. צריך, ובטח למדתם את כל הכלים של לדעת לבוא, לבקר, לנמק, להעשיר ולדעת לעשות את זה בצורה אקדמית, אבל לא לקבל את הכל כמובן מאליו. אז אני מאוד מאוד שמחה ומאוד נרגשת להיות כאן, כי אנחנו חיים בתקופה לא פשוטה. ואם אנחנו מתבוננים על תוצאות הבחירות האחרונות, בלי שניכנס ימין ושמאל, אנחנו נגלה שרבים מבקשים לגעת בזהות היהודית. זה מה שמלמדים אותנו, מלמדות אותנו התוצאות של הבחירות. אבל, לא כולם מסכימים על הדרך. וכאן יש ויכוח מאוד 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 ממושך ומאוד מורכב, שאת התוצאות שלו אנחנו רואים ממש בשעות האלה. אבל בטח כאן בחדר הזה אנחנו יודעים שהיהדות שייכת לכולם, היא שלנו, היא של כולנו. למרות שיש כאלה שמבקשים עליה בעלות, או יש כאלה שמבקשים להביא את ההחמרות שהם גזרו עליהם אל תוך המרחב הציבורי, ולפסוק גם עבור אחרים, בלי שבאמת זאת ההבנה לאורך הדורות. אבל איך נדע מה ההבנה לאורך הדורות אם לא נלמד? והמסלולים, מגוון המסלולים שיש כאן בבית במכון שכטר באמת מקנים את האפשרות לבוא ולהכיר ולפעמים גם להתבונן אחורה בבהילות מסוימת ולדעת מה אנחנו לא יודעים. וזה מה שקרה לי. אני בסביבות גיל 35, שכבר הייתי אימא לארבעה ילדים, גיליתי שאני ברורה ביהדות שלי. גדלתי בבית דתי, אני שומרת על אורח חיים דתי, אבל גיליתי שכל מה שקשור למקום שלי כאישה יהודייה, במובנים רבים מישהו גנב לי את היהדות שלי. ומאוד כעסתי. מאוד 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 כעסתי. לא ידעתי מה אני הולכת לעשות עם זה, אבל הבנתי שחלק גדול, גם מהעבודה החברתית שלי וגם מהעבודה הפוליטית שלי, שהוא לא נענה בתשובות מאותם אנשים שחשבתי שיתנו לי תשובות, אם זה מנהיגים רוחניים, ואם זה רבנים, ואם זה גם אנשים באקדמיה. לא הצלחתי להבין איך זה, איך יכול להיות. הרי כשאני הולכת ולומדת ופותחת ספר, אני רואה שהדברים כתובים אחרת. ואז הבנתי שאני צריכה לצאת ולעשות את המסע שלי, ולגלות מה אנשים בדורות קודמים עשו.
משום שאנחנו לתחושתנו חושבים שהמצאנו את הגלגל, או שהמצוקות שאנחנו נתקלים בהן הן רק בדור שלנו, או עכשיו, פה, במדינת ישראל, אבל לא ולא. ככל שאנחנו חוקרים יותר, וזה מה שאני גיליתי, אז היו כבר לפניי. רק משהו קרה במסורה של הידע, משהו קרה בדרכי המעבר ובהנגשה. ועם המשימה של הדור שלנו, וזו משימה שאתם לקחתם כל אחד בלימודים, בהיכרות האישית, ובטח שמקרינה גם על הסביבה העוטפת, אם זה מקומות העבודה, כמו ששמענו בסרטון, או במשפחה, כי אין ספק שהרבה מהדברים ששמעתם כאן, באתם ושיתפתם את הקרובים אליכם. אז מצד אחד, הנגשה של יהדות, ומצד שני, שימור של הרבה מאוד ידע שכמעט והלך לאיבוד. כי כשאני מתחילה את המסע שלי, ואני מגלה את האנשים היקרות לאורך הדורות, אבל לא ידעתי עליהן, כמו למשל, ואני כל כך שמחה שאתם פותחים פה את המחלקה המוזיקלית, אבל כשאני פוגשת את האנשים בקורדיסטן ובעיראק, שהן בתשעה באב, מקוננות קינות שהיו מיועדות ומיוחדות רק לנשים. ואני שואלת את עצמי, למה ואיך? ולמה אני לא מכירה את זה? ולמה הדמות המרכזית שנמצאת בקינות הללו זאת סרח בת אשר? ואני שואלת את עצמי, מי זאת סרח בת אשר? ולמה דווקא היא? ולא ידעתי מי זאת סרח. למרות שאני בוגרת מערכת החינוך הדתי, ולמרות שבאמת יש לי ידע ודעת, אבל לא ידעתי מי זאת סרח, כי לא למדתי עליה אף פעם, וגם לא הבנתי למה היא עומדת במרכז הקינות הללו. וכדי לסגור את הפערים הללו בין המקום, יצאתי אני למחקר שלקח לי 3 שנים, שכמעט עזבתי את כל העיסוקים האחרים שלי. באוניברסיטה חשבו שאני משוגעת, יש לי תקן במשרה, והדוקטורט שלי בכלל היה בנושאים אחרים לגמרי. מה את עושה? את לא נורמלית, את תאבדי את הקביעות שלך ואת התקן שלך. מה את מחפשת? נשים, תפילות, מה הסיפור שלך? תעשי את מה שאת צריכה. אבל הבערה הפנימית שהייתה בי והידיעה שאני חייבת לעצמי תשובות, היא זו שהוציאה אותי לדרך מאוד מאוד ארוכה, גם אם לא ידעתי מה אני אחזור. אבל חזרתי עם הרבה מאוד ידע ודעת שבסופו של דבר הגעתי לספר שנקרא תפילת נשים. ואת הספר הזה רציתי להוציא בהוצאה הכי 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 גדולה בישראל. אבל מי בכלל יוציא ספר שלי? ולמה? ואני לא מוכרת, בחיים לא הוצאתי ספר. אבל ידעתי בתוכי שהשאלות שמעסיקות אותי, מעסיקות לפחות עוד 10, 20, 30, 40 אנשים. וידעתי שאני רוצה להנגיש את זה לציבור הישראלי, ואני משתפת אתכם ומספרת לכם. כי אתם חייבים ללכת עם החלום שלכם. העובדה שאתם כאן ולומדים את המסלול המיוחד הזה, ומגיעים לכאן לטקס הסיום, לכל אחד מכם ולכל אחת יש תפקיד. כי זאת המשימה של הדור שלנו. להנגיש יהדות ולשמר אותה. לשמר אותה. וכשנכנסתי למול ידיעות אחרונות, וסיפרתי לו על הספר שלי, לקח לי המון זמן להשיג את הפגישה הזאת, אבל הצחוק שהיה לו בעיניים, זה מבט שאני לא אשכח אותו כל החיים. והוא אמר לי, מה את רוצה מהחיים שלי? תפילות? נשים? ומי בכלל יקנה ספר שנקרא תפילת נשים? אבל הוא הוציא את הספר. אחרי איזה שנה הוא יגיד לי, משהו בעיניים שלך שכנע אותי. והספר הזה הפך להיות רב מחר, גם בעברית, עד היום, למרות ש10 שנים חלפו, וגם באנגלית ובעוד שפות. ואני משתפת אתכם, משום שכשאתם מאמינים במשהו, ואתם יודעים שהוא חסר לנו בסיפור ההיסטורי שלנו, תלחמו, תתאמצו. כי אנחנו בקונגלומרט היהודי הזה, ישראלי, המאוד מאוד מיוחד שלנו, והנדיר הזה, צריכים את כל הידע והדעת, כדי להמשיך ולחיות כאן, בארץ הזאת, הנהדרת שלנו. יש שיר מקסים של זלדה, שהיא אומרת שם, אין לי קיום בלי הברקים והקולות ששמעתי בסיני.
ואנחנו נמצאים בתקופת זמן מאוד מאוד מיוחדת של 7 שבועות בין חג הפסח לחג השבועות שעוד מעט, בין יציאת מצרים, שעיקר הציווי בפסח זה לדעת לספר את הסיפור, לא לאכול מצה או להכין קני דלח, ממש לא. העיקר הוא לשבת ביחד ולספר את הסיפור שלנו. האגדה זה הספר הכי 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 נמכר, עם הכי הרבה עותקים שהיו לעם היהודי, משום שצריך לדעת לספר את הסיפור בשפות השונות, עם מנעד הדוגמאות השונות, כי זה מה ששלנו. יצאנו ממצרים, הפכנו להיות עם, לקח לנו זמן, ואנחנו בתקופת הזמן הזו, ותודה לאל שאנחנו בדור הזה, שבאמצע התבספו עוד ימים, יום הזיכרון, שזה החלק מהחיים שלנו כאן, ויום העצמאות, ועוד מעט יום ירושלים, וחג השבועות. חג מתן תורה, קבלה אחרי תהליך מאוד מאוד מאוד. אבל כולנו היינו בחג מתן תורה, כך מספרים המדרשים ובכלל. והתפקיד שלנו זה לבוא ולדבר את מה ששמענו, ולהסביר ולהנגיש. כי כמו שאמרתי, זאת המשימה של הדור שלנו. אז אני רוצה לאחל לכם הרבה מאוד הצלחה, וגם למכון, על כל העבודה החשובה והמבורכת ועל המסלולים המגוונים. קדימה, לכו להפיץ את הבשורה. בהצלחה.